ערב טוב. כפי שאמרנו, יש פה שני אירועים, שני חגיגות. אמנם אין מערבבים שמחה ושמחה, אבל במקרה הזה זה כל שמחה אחת. אנחנו חוגגים 10 שנים של התוכנית של ישיבת הכותל של הדרום אמריקאים. יש פה המון בוגרים וגם הכנסת שני ספרי תורה לקהילה מערב המנשה, שזה בעצם גם מורכבת מהרבה בוגרים מהתוכנית. יש לנו הרבה אנשים, ברוך השם, שכיבדו אותנו, שהגיעו לפה כדי לכבד את האירוע שלנו. אנחנו נזמין אותם לדבר, כל מחלקת קליטה של מודיעין, הם נמצאים פה, קרין נימברג ורוזיטה ברלין וגבי אדרי. גם אנחנו רוצים להודות על מיכאל חרלב, חבר המועצה, גם שנמצא איתנו, פליסיה, וגם חבר כנסת אברהם נגוסה. אז אנחנו נזמין קודם כל את מר גבי אדרי להגיד כמה מילים. הוא אחראי על על הקליטה במודיעין. Like